הגעתי לשיאצו ממש בתחילת ההיריון שלי. אני הייתי בשבוע ממש התחלתי, 6-7 משהו כזה. בעצם ממש בתחילת ההיריון נתפס לי הצוואר, ברמה שהייתי ככה, לא יכולתי ליישר אותו. והיה מאוד בעייתי לתת טיפול בשלב כזה של תחילת ההיריון, המון כדורים אסורים בהיריון. הרופאים לא כל כך רצו שאני אקבל זריקת וולטרן בשלב הזה של תחילת ההיריון. וחיפשתי כל מיני סוגי טיפולים, שאו שהם היו אסורים בהיריון, או שהם היו מותרים בהיריון, אבל לא בהתחלה שלו. ושיאצו נותן את המענה מתחילת ההיריון ועד סופו. נחשפתי לזה ככה באתר של מיכל, ועשתה כתבה או מאמר כלשהו על צוואר תפוס, והרגשתי שזה נכתב עליי. וקבעתי איתה, והחל מהטיפול הראשון הרגשתי ממש הקלה. המשכתי להגיע לטיפולי שיאצו במהלך כל ההיריון, כשהצוואר כבר לא היה תפוס, כי משהו בשיאצו נתן לי זרימה, פתח תקיעויות. המון בהיריון יש תחושה של עייפות וכבדות, וזה נתן לי המון כוח. מאוד עזר לי להניע את הגוף, להיות בתנועתיות, להזרים את הדם, והרגשתי שזה פשוט עושה לי פלאים בגוף. אז בעצם המשכתי להגיע עד סוף ההיריון, ואני חושבת שגם בלידה זה עזר, כי זה בעצם לימד את הגוף שלי תנועתיות, והשתמשתי בזה קצת במהלך הלידה. וגם אחרי הלידה הגעתי לשיאצו, כשהרגשתי שהגוף כואב לי, ושאני זקוקה למגע הזה, וזקוקה לתנועתיות, וזקוקה לתזוזה הזאת. ובעצם גם קיבלתי ממיכל מפגישה לפגישה מין תרגילים לתרגל גם בבית, והם ממש עשו פלאים.